אז היי לכולם, אנחנו שתי בנות שעושות מחירות של סקווישים וכל הדברים האלה. יש לנו פה מלא נידונים וכאלה נעימים וכאלה קטנים וכל שווים. יש לנו פה מלפפון ים, יש לנו פה כאלה, וכמובן חרוזי המזל, יש לנו פה כזה אוויר, יש לנו פה כזה של מים, יש לנו כזה של חרוזים, יש לנו פה סקאנצ'י, כזה כדור, יש פה כאלה מתנות למי שקונה חרוזי המזל, ועוד נידונים, כאלה מתנות שיוצא לכם כזה, ואז אתם מקבלים משהו, סלסלות, את זה, ויש שם קלקר המזל, שזה כאילו דפים כאלה, ואת זה, פה אתם תכתבו לנו דברים בתגובות, ואנחנו צריכים למצוא את הדברים האלה. יש לנו גם פירמידות וסלמים, ולמגירה שנייה, ויש לנו פה מגירה מלא דברים חדשים של הזמנות שלא נגענו בהם. הנה סגור. זה נידור. כן, יש פה גם כאלה. זה קובייה. כאלה קוביות, יש פה כאלה קטנים. יש פה בטיח נידור. זה לא בטיח, זה המבורגר. נידור. יש פה מלא דברים של נידורים קטנים אפילו. תסתכלו, יש פה כאלה. יש פה גם גומיות קטנות כאלה, נדירים, ופרצופים, יש גם בועות. יש לנו מלא דברים שווים, ואם אתם רוצים מחירים, תכתבו לנו בתגובות. והדבר האחרון, אני אסביר לכם, זה כאלה מהיסטורי, יש פה 6 כאלה, יש לנו גם אחד קבל. הנה, ופה יש סקווישים, ונגיד מסכות פנים, טיפוח, כאלה, מיני קליפסים, שאנחנו פותחות, וכמובן שיש לנו עוד סקווישים שהם פה מוחבאים, והם לא במגירה הגדולה שלנו, אז פותחים את זה, וזה גם למחירות. אתם מזמינים ואתם פשוט מה שיוצא לכם, זה אם אתם רוצים מחירים, תשאלו לנו בתגובות, זה ממש זול. זה ממש זול, למרות שאנחנו קונות ביקר. יש סקווישים, טיפוח, מסכות פנים. לבנים ולבנות. אנחנו ממש נשמח אם תכתבו לנו בתגובות דברים לעשות, וממש תודה רבה, ותעקבו, ביי ביי.